میخوای الان برم هوا شدی؟ אפילו בכלא מרשים שיחות טלפון. אני יכולה לפחות להדליק את המחשב? טלוויזיה, אייפוד, אייפון, משהו? משעמם לי. יואו, אני נראית זוועה. לפחות אתה מרשה לי להסתדר קצת? סליחה, אתה יכול אולי לבוא להחזיק לי את השנייה? אני פשוט צריכה את שתי הידיים שלי כדי להדק את הסיכות. לא יכול. נו, זה רק שנייה, פשוט אמא שלי עושה את זה תמיד, אבל אני עכשיו בפריז, פליז. מה זה הריח הזה? זה מהבייביליס. תגיד זה.